כן, בואו נתחיל את האור חיים הקדוש. בראשית ברא אלוקים, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. וירא אלוקים את האור כי טוב, ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוקים לאור יום ולחושך קר הלילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. כן, יש צילומים. יש לך ספר? בסדר, מי שיבוא. כן. אומר אור חיים הקדוש, פרשת בראשית. בעזר יוצר אורה, אבאר פירוש התורה, ליחד שמו הנורא, אשר עשאני מראשית, ויעצני וקראני ראשית, כתוב שישראל נקראו ראשית, לעסוק בנועם ראשית, התורה גם היא נקראה ראשית, התחיל לבאר ספר בראשית. נפתחו השמיים והראה מראות אלוהים בורא קצות הארץ, והתבונן במה שהורשיתי להתבונן בפתח דברי קדוש. קדוש והעירותי ממזרחה של תורה. א', שאור החיים הקדוש שואל שאלה ראשונה, אומרו בראשית ששיעור הטבע הוא סמוכה, היא סמוכה כמו שתאמר ראשית דבר, וכאן חסר הנסמך לה, ומי כאלוקנו יודע הדבר, הלא ממנו מוצא דבר. זו השאלה שראינו אותה גם ברשי, שבעצם כולם מתקשים בה. מה פירוש הדבר בראשית ברא אלוקים? ראינו שתמיד בראשית הוא סמוך, בראשית ממלכת יהויקים, בראשית הדבר, אבל אף פעם לא ראינו מילה בראשית שעומדת לעצמה, בלי סמיכות. בראשית העניין, אבל בראשית פסיק ברא אלוקים, זה לא מצאנו. אז מה זה בראשית ברא אלוקים? למה לא יסמיך לה את התיבה שצריכה לבוא מיד אחריה? דבר שני, אומרות בתחילת סדר הבריאה השמיים, ורבותינו זיכרונה לברכה פרשו התיבה שהיא מורכבת משני דברים, אש ומים. ומעטה הרי זה חס ושלום נותן יד לפושעים לומר כי זוהי התחלת לא על זה, זה עוד שאלה, שלא יגידו שבראשית הוא אלוה. כן, אז מה שהוא שואל, הרי זה חז ושלום נותן יד לפושעים לומר כי זוהי התחלת הבריאה, אבל המים והאש לא ברעם חז ושלום הבורא, אחר שהשמיענו הכתוע עצמו שתחילת הבריאה היא שמיים, ואם המים נבראו היה לו להקדים בריאתם. אומר, תראו, לכאורה יוצא דבר שיכול לגרום חז ושלום לכפירה. למה? כי אתה אומר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. עכשיו תגידו לי, המים והאש לא כתובים כאן, נכון? אז בואו עכשיו נניח רגע למים, אבל על האש. בואו רגע נתבונן על המים. המים היו כאן או לא היו כאן? היו, נכון? כי הרי מה כתוב? ורוח אלוקים מרחפת. ועכשיו, ומה הקדוש ברוך הוא ברא בהתחלה? את השמיים ואת הארץ. ומשמע שמים כבר היה. אז חס ושלום כביכול מישהו אחר ברא את המים? מבינים איזה טעות יכולה להיווצר? אם אתה אומר שבתחילה נבראו השמיים והארץ ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ואתה לא אומר לי שהשם ברא את המים, חס ושלום משתמע מזה שמישהו אחר ברא את המים. וזה מה שהוא אומר, זה חס ושלום נותן יד לפושעין לומר כי זוהי התחלת הבריאה, דהיינו השמיים והארץ, אבל המים והאש לא ברם חס ושלום הבורא, אחר שישמיענו הכתוב עצמו שתחילת הבריאה היא שמיים, ואם המים נבראו היה לו להקדים בריאתם. אם המים נבראו קודם, היה צריך לכתוב קודם את בריאת המים. וחזל נשמרו משתי הערות ופרשו ששיעור הכתוב הוא על זה הדרך, בראשית בריאת שמיים וארץ הייתה הארץ תוהו ובוהו. זה מה שלמדנו אתמול, שרש"י מסביר שלא תאמר בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ. אל תבוא ותסביר שהבראשית זה בתחילה. שלא תאמר בתחילה ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כי אם ככה, כמו שאמרנו, יהיה קשה מים המים. הם נבראו כביכול לפני כן שלא חס ושלום על ידי אלוקים. אלא לא. מה רש"י הסביר למדנו? רש"י הסביר ככה, בראשית בריאת שמיים וארץ, אז
היה הארץ תוהו ובוהו וכולי. לא שבתחילה נבראו שמיים וארץ, אלא בתחילת בריאת השמיים והארץ היה הכל תוהו ובוהו. מובן? זאת אומרת, לא באתי להגיד פה סדר, לא באתי לומר שהשמיים והארץ יבראו תחילה. אני רק אומר לך, בתחילת העניין הכל היה תוהו ובוהו, ולא הגיעתי להגיד בתחילה ברא הקדוש ברוך הוא. לא, אל תבין, בראשית הקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ. נכון, אין ספק, רק מה, יש לנו כלל שאומר שהקדוש ברוך הוא כתב את התורה והרוצה לטעות יבוא ויתאה. מה זאת אומרת הרוצה לטעות יבוא ויתאה? פעם ראית מישהו רוצה לטעות? הרי בן אדם הולך בדרך, הוא טועה. אתה יכול להגיד, לא, אתה טעית בדרך, אתה רצית לטעות. מה זה הרוצה לטעות? אלא בענייני רוחניות זה עובד הפוך, כמו שהסברתי אתמול לשימון, שהעיקר הנטייה או הסטייה מדרך השם נובעת מתאוות. עכשיו, אחרי שבן אדם יש לו תאווה, הוא צריך לתת לה צידוק. לא מדבר על היום. היום לא צריך שום צידוק. היום בא לי וזהו, נגמר. אבל פעם, בן אדם היית אומר, טוב, שהוא בא על תאווה, זה נחשב אלבום בשבילו. אז הוא היה צריך צידוק. מה היה צידוק שהוא היה מוצא? אה, מתחיל להמציא לך כל מיני קושיות, וכל מיני תהיות מסוג, שום דבר לא מוכח, ואין ראיות, ועוד כל מיני ביטויים מהסוג הזה. למה? כדי לתת צידוק להנהגה שלו, לתאוות שלו. היום לא צריך את זה, כי היום, כן, אבל היום בן אדם, פעם להיות בעל תאווה היה נחשב למום, היה נחשב לחיסרון, היה נחשב אדם שפל. היום מה אתה מדבר? הוא אחד שהוא, כן, אתה מבין, הוא בעל תאווה, הוא נהנה מהחיים. איך מספידים בן אדם? פעם גם כשהיו מספידים אנשים שהיו רחוקים ממצוות, אז היו מחפשים להראות כל מיני דברים שהם הטביעו את חותמם בעולם לטובה. הוא אומר לך שהוא הבעל משפחה, הוא היה מאוד עוזר לילדים, הוא היה אוהב את אשתו, אני יודע מה, הקים מפעל כזה, עשה כך, ייבש את הביצות, אני יודע מה, עבד במפעל הציוני, עד שפיטרו אותו. בקיצור, היו מנסים לחפש דברים בעלי משמעות יותר, אפילו שהם מבחינתם לא כל כך בעלי משמעות, אבל הם מבינים שצריך למצוא בעל, דבר משהו בעל משמעות. היום כשרוצים להספיד מישהו, הוא ידע להיענות מהחיים, הוא, איך הספיד ויצמן את רבין, זכותם תגן עליהם. הוא אמר, אכלנו כמה דברים טובים ביחד, שתינו כמה דברים טובים ביחד, כשהדגש הוא על השתינו, כך הוא אמר, במילים האלה. אחרי זה תעצבנו עליו, אבל לא משנה, שתינו כמה דברים טובים. גם היום צחקן גדורגל, לא מספידים אותו שהוא היה צחקן. מחפשים משהו טוב, אפילו אם לא היה בבית כנסת בחיים אומרים שהוא לא דיבר בבית. כן. למה הוא לא היה? מעולם לא סך בין תפילין שיד לתפילין של ראש, ולא נכנס עם תפילין במבואות המתונפים וכו'. כן, כן, מוצאים לו הרבה זה, אף פעם לא, הוא הקפיד אף פעם, הוא לא הוציא שבת לפני זמן רבנותם. כן, הוא גם לא הכניס אותה אף פעם, אבל הוא גם לא הוציא אותה לפני זמן רבנותם, ועוד היה לו כל מיני... אבל זה גם זכות, הוא לפחות לא דיבר בזה, יש כאלה שמדברים, עדיף שלא... לא, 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 עדיף שיניח תפילין וידבר בין תפילין, שיהיה תפילין של ראש, את המצוות עשה הוא קיים. זה שמדברים לתפילה. אה, זה כן, זה אתה צודק. כוארי, אז על זה אמרנו שהרוצה לטעות יבוא ויתאה. פירושו של דבר, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, הפושעים, הם אלה שמחפשים על יתות, יבואו ויתו. ספרי שפעם אחת היה איזה בחור ישיבה, ששנה הוא פירש, והוא בא לרב שלו, זה היה רב מבולוז'ין, כמדומני, והוא בא... אמר לו, הרב, היה לי קושיות, היה שואל, כאילו רצה להתנצל על זה שהוא עזב את הישיבה, הרב, היה לי הרבה קושיות על התורה, אז הרב אמר לו, לא קושיות, היה לך תירוצים יש לך. יש לך תירוצים, אתה מחפש למצוא תירוצים, למה אתה היום נראה כמו שאתה נראה, אז אתה מתחיל לספר סיפורים. אבל בעצם הכל ממה נובע, הכל נובע מתאוות. נחזור לעניין שלנו. אז רש"י נשמר מזה כמו שהסברנו. עכשיו שימו לב, הוא אומר, דבריהם ז"ל, אנחנו הפכנו עמוד, דבריהם ז"ל לא הספיקו להסיר הטעות, כי לדבריהם למה לא הודיע הכתוב אחר כך בריאת מים ואש, ואפר ורוח, והגם שאמר הכתוב יקבו המים ותראה היבשה, אינו בנשמע שנבראת. ויותר צודק המשמעות שמצויה הייתה, אלא שגזר עליה להתגלות כשיקבו המים. עכשיו פה שאלה עצומה, שלפני שראינו את האור החיים הקדוש, אני לא חושב שמישהו שם לב לשאלה הזאת. מתי נבראה האש? בשבת. פסוקים, פסוקים. מאיר ראשון. פסוקים.
אש מים, בשמיים, אש מים. פסוקים. תראה אש. לא מוזכרת אש בתורה בכלל. לא מוזכרת, אבל שמיים. זה היה רק כשלמדתי אור החיים הקדוש, שמתי לב לנקודה הזאת. לא מוזכרת בריאת האש. הרי יש ארבע יסודות, נכון? עפר, מים, אש ואוויר, נכון? לא אש. מה לא אש? עפר, רוח, מים ו... אוויר. רגע, ארמה, לא, אתה צודק. יש אוויר, רוח, לא, אוויר ורוח זה אותו דבר. אש, רוח, מים, אפר, נכון? ארמה. אש, רוח, מים, אפר. עכשיו, היסודות הם מלמעלה למטה. היסוד הכי גבוה זה האש. פחות מזה זה הרוח, פחות מזה זה המים, פחות מזה זה האפר, נכון? יפה. אז לא מוזכר בתורה שהקדוש ברוך הוא אומר אלוקים יהי אש. לא, זה לא דבר, גם לא מוזכר באמר אלוקים יברד ויבא, כי זה לא דבר לא מוזכר. העץ פרי עושה פרי למינו, כל מיני הפירות, גם גויאבה וגם אנונה, הכל נברא. כתוב. לא, האש לא נבראה. אין דבר כזה. אין חדש. אין חדש. תחת השמש, נכון? האש זה... זה אחד מהיסודות. נכון? אז זה שלא כתוב. הוא שואל יותר מזה. הוא שואל למה לא הודיע, כתוב אחר כך בריאת מים. לא כתוב שהשם ברא את המים. מה כתוב? ייקבעו המים. כשאני אומר ייקבעו המים, מה זאת אומרת שהיה פה? למה לא כתוב שהם נבראו? וגם אש, גם אפר. לא כתוב, זה אומר אלוקים. לא, שום דבר לא היה נברא קודם בריאת העולם. בריאת העולם היה הכל כאילו. זה לפני כל מה שהיה. זה השאלה. יפה, לא, התוהו ובוהו, אנחנו תכף נראה. היה תוהו ובוהו הכל. אי אפשר להגיד, כי תוהו ובוהו זה משהו. זה מה שהסברנו אתמול. יפה, זאת אומרת, הבריאה הראשונה... יפה, יפה, זה ככה הסברנו אתמול, ועכשיו בוא נראה איך האור החיים הקדוש מגיע לזה, ואיך הוא מסדר את הדברים בצורה נפלאה. אומר האור החיים הקדוש, והגם שאמר הכתוב יקבעו המים ותראה היבשה, אינו בנשמע שנבראת, ויותר צודק המשמעות שמצויה הייתה, אלא שגזר עליה להתגלות שיקבעו המים. הוא אומר, יותר מסתבר להגיד שהכל היה, והשם גזר שזה יתגלה. הקדוש. יש לדקדק בכתוב. אמרתי לך בסדר, אבל עכשיו את מפריעה, אנחנו לומדים תורה. אוקיי. עכשיו הוא שואל שאלה שלישית. יש לדקדק בכתוב אומרו את השמיים ואת הארץ, מה בא לרבות בבית עתים אלו? למה לא כתוב בראשית ברא אלוקים שמיים וארץ? למה כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? בא האור החיים הקדוש, כי הרי תמיד את בא לרבות. אומר האור החיים הקדוש, אכן, כוונת הכתוב היא על זה הדרך. וקודם העיר השחר המוצג אצלנו מגדולת הבורא מגד לו מעשיו. כי האדום ברוך הוא יוכל לדבר דיבור בלתי מושג בנבראים. כאומרם זל בפירוש הכתוב, הידבר אלוהים את הדברים, וזה לשונם, דברים שאין הפה יכול לדבר, ואין האוזניים יכולות לשמוע, נכון? מה זה אין הפה יכול לדבר? והוא שאמר כל עשרת הדיברות בדיבור אחד, ולא קדם דיבור לחברו. הוא אומר, קודם כל אתה צריך לדעת שדיבורו של הקדוש ברוך הוא אינו כדיבור בשר ודם. הקדוש ברוך הוא יכול להגיד זכור ושמור בדיבור אחד, והאדם לא מסוגל להגיד דבר כזה. או שאתה תגיד זכור, או שתגיד שמור, או שתגיד זכור ושמור, אבל אתה לא יכול להגיד באותה מילה, אני אגיד זכור, אתה תגיד שמור, בבת אחת, ככה בן אדם אחד. אפשר לעשות דבר, צריך שתי פיות בשביל זה. מה זאת אומרת? אני אומר זכור באותה שנייה, רק רגע, אני אומר זכור באותה שנייה, אתה אומר שמור, נכון? עכשיו, בן אדם, שנייה, בן אדם אחד יכול לעשות את זה? צריך שתי פיות. נכון? מה אמרת? זכור שמור אפשר להגיד, אתה יכול להגיד זה מהר, אבל זה עדיין יהיה זכור שמור, זה לא זכור ושמור באותו דיבור. נכון, אבל בורא עולם זה לא פה אחד שזה... יפה, זה מה שהוא אומר. זה מה שהוא אומר, האדון ברוך הוא יוכל דבר דיבור בלתי מושג בנבראים.
הקדוש ברוך הוא יכול לדבר דיבור שהנבראים לא יכולים להשיג כזה דיבור. כמו שכתוב, את כל הדברים, דהיינו כל עשרת הדיברות נעברו בדיבור אחד. ובזה נבוא אל הבירור, והוא, כי האדון יתעלה שמו כל מה שברא בעולם. ברוך חיים הקדוש. על פרשת, יש לך את זה בדף, תסתכל למעלה שכתוב דברים. כן, ובזה נבוא אל הבירור, והוא, כי האדון יתעלה שמו כל מה שברא בעולם, שהם המקורות, וכל אשר ישנו במציאות, שמיים וארץ, הכל כאשר לכל, בראו השם בדיבור אחד. וזהו אומרו בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. דקדק לומר שני עתים, את השמיים ואת הארץ, לרבות כל הנמצא בעולם. ולהיות שהנבראים הם רבים, כי מלבד העשרה דברים הניכרים ונראים להן כל, כמו שמנאום חז"ל, וזה לשונם, עשרה דברים נבראו ביום ראשון, שמיים וארץ, אור וחושך, תוהו ובוהו, מים ורוח. מלבד אלו, יש עוד בריאות אחרים נעלמים ונבלעים בכוחות היסודות. יש מהם ניכרים באמצעות ההתכה. מה פירוש באמצעות ההתכה? תכף אני אסביר. שימו לב, לפני שאני אסביר את זה, אני רוצה להגיד את העיקרון. הוא אומר ככה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הוא רוצה לומר לך, תדע לך, בהתחלה, כשהקדוש ברוך הוא רק כביכול פצע את פיו, נברא הכל. וזה הכוונה את השמיים ואת הארץ. כל מה שאתה רואה בשמיים ובארץ, הכל נברא בהתחלה. או, כל אלה זה היה כבר חלוקה של עשייה, לא בריאה. זה מה שהאור החיים הקדוש תכף ימשיך. זאת אומרת, שמה שנקרא, הוא נותן תכף דוגמה, אנחנו נקרא את זה בפנים, כמו בן אדם שרוצה לבנות בית, הוא מזמין אני יודע מה, איציק וצורי את כל החומרים, באים, שמים לו את הכל ערמות בשטח, עכשיו הוא מתחיל לבנות, נכון? נכון, בדיוק ככה, חומר היה פה, בדיוק. אז זה בראשית ברא אלוקים את השמיים, מה זה בראשית ברא אלוקים את השמיים את הארץ? הקדוש ברוך הוא בדיבור, כתוב עשרה מאמרות נברא העולם, אחד מהם הוא בראשית. אחד מהם, כן, זה תכף נראה, אבל אחד מהם הוא בראשית. גם בראשית נקרא מאמר, יש כתוב 9 פעמים, ויומר יהי ויומר ויומר, 9 פעמים, ובראשית גם הוא מאמר. במאמר הראשון נברא הכל. דהיינו, יש מאין, זה כל השמיים והארץ, הכל, הכל נברא באמירה בראשית. הוא יכל להיברות במאמר אחד. כן, זה מה שאומר התנא באבות, נכון, זהו גם אחרי זה ימשיך. עכשיו שימו לב, יש דברים, הוא אומר, מלבד אלו, יש עוד בריאות אחרים נעלמים ונבלעים בכוחות היסודות. יש מהם ניכרים באמצעות ההתכה. יש דברים שהוא מצד עצמו, אתה לא רואה אותו. אבל כאשר אתה תתיך, אתה תמצא חומר אחר. למשל דוגמה, אם יש קרח, אתה תתיך אותו, יהיה מים. דוגמה, תתיך הכוונה להמיס. על ידי המסע, על ידי ההתכה, אתה מקבל חומר אחר. יש מהם באמצעות ההרכבה. מה זה באמצעות ההרכבה? שני חומרים, מחבר שני חומרים, יוצר חומר שלישי. כמו פלסטיק. מישהו ישאל אותך, תגיד לי, איפה נוצר, איפה פחדו, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, לא כתוב את הפלסטיק. נכון. אבל כשהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ, הוא ברא את כל מה שיש בארץ. מה שיש בארץ זה גם השמן, דהיינו הנפט. והמהנפט הזה, באמצעות ההתכה ובאמצעות חיבור של חומרים, או לדוגמה, תנו לי דוגמה של חומר חדש שיוצא באמצעות התכה. לא, זה לא חומר, היה לפני אתם ברזל, גם עכשיו יש ברזל. יפה, הדוגמה של משהו שאני מתיך ומקבל משהו אחר, זכוכית. היה ליד עכשיו חול, עכשיו פתאום יש זכוכית. אז הנה, הקדוש ברוך הוא ברא גם את הזכוכית. לא, חרס זה חול שעכשיו מגובש. הוא עכשיו מגובש, אבל זה עדיין חול. אבל זכוכית לא. זכוכית, תן לילד זכוכית. שאל אותו ממה זה עשוי, הוא בחיים לא ינחש שזה מחול. זה משהו חדש לגמרי. זה, אתה מתיך את החול, מקבל יצירה מחודשת. אתה מבין? מתי כאילו איזה? את מה? יש כאלה שאומרים שאלכסנדר מוקדון עם חילותיו, ככה כמה פעם קראתי בתור ילד, זה אגדת עם, אני לא יודע אם זה נכון, עשו מדורות על שפת הים, והם שמו לב אחרי זה, פתאום התגבש החום גבוה. פיניקי. פיניקי. יכול להיות.
אז יש מהם באמצעות ההרכבה, שני חומרים שאני מרכיב אותם, יוצא לי חומר חדש. יש מהם בהשתנות הזמנים, זה דוגמה המים והקרח, שבחורף, בכפור נהיה מתגבש, ובקיץ נהיה מים. יש מהם בכוח ההיולי, כוח ההיולי, הכוונה, כוח ההיולי הכוונה איזשהו חומר דק, אטום, כן אטום, או יכול להיות שהכוונה היא אפילו לאטום, חומר הראשוני שבו נברא העולם, שהוא חומר רוחני דק שממנו נוצר הכל. זה ביטוי של היוונים, ואחרי זה גם הפרשנים, הרמב״ם ועוד משתמשים בביטוי הזה. ורבו מלספור, אשר לזה כלעלם הבורא בשני פרטים גדולים ועצומים בשמיים והארץ. הוא לא יתחיל להגיד לך, הוא ברא את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ועוד 105 יסודות ועוד, הוא לא אומר לך את זה. מה אומר לך שמיים וארץ? הרי כל מה שיש בעולם? בדיוק. לכן אומר לך, כל מה שיש בשמיים וארץ, הכל הקדוש ברוך הוא ברא בראשית. אשר לזה כללם הבורא בשני פרטים גדולים ועצומים בשמיים ובארץ, והם, הם השני ריבועים שריבה באומרו את השמיים ואת הארץ. דהיינו, את השמיים וכל מה שבשמיים, ואת הארץ וכל מה שבארץ. ובמאמר אחד ברא הכל, התעלה שמו. מה זה, איזה מאמר? בראשית. מאמר הבראשית ברא את הכל. ותמצא שאמרו זהל, בראשית מאמרו, כי בו השלימו 10 מאמרות שבהן נברא העולם. הראשון שבכולם, בו נברא הכל, אלא שלא היה מסודר. והיה כל הבריאות בנמצא. רק מה היה? תוהו ובוהו. היה בלגן. אבל חסרו הסדר. וסדרן הקדוש ברוך הוא דבר יום ביומו. ביום הראשון הכין והבדיל האור מן החושך. וקנה החושך מקומו והאור מקומו, וביום השני המים וכולי. עכשיו שימו לב, והעד הנאמן לפירושנו זה, אומר, אני הוכיח לך שמה שאני אומר הוא אמת לאמיתה. מה שאמר הכתוב, כי בו שבת, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. שימו לב, כי בו שבת, יש כאלה שחזנים שמפייטים, אומרים כי בו שבת. זה טעות. שבת זה שם העצם, זה היום. לעומת זאת, שבת זה פועל. כי בו שבת, הקדוש ברוך הוא שבת. לא שבת. כי בו שבת, מי שאומר שבת זה טועה. הקדוש ברוך הוא ביום הזה שבת. בדיוק, כמו שביטה. כי בו שבת, מקום לחתור. שבת, רפוי, שבת. שביטה. שביטה, הוא שבת. בעקבות זה, כיוון שהשם שבת, אז הוא נתן לנו את יום השבת. אז אנחנו עושים תיקון, אמרנו יום השבת. עכשיו צריך להגיד, ביום כיבו שבת. השבת בעצם זה משהו, זה הקלה השבת. נכון. וישראל החתן. נכון. אז מה אנחנו עושים, בגלל שהוא שבת, ביום הזה, גם אנחנו... בדיוק כך. הקדוש ברוך הוא, זה כתוב מפורש בתורה. ששת ימים תעבוד ועשית מלאכתך, וביום השביעי שבת להשם אלוקיך. למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא סיים מלאכתו ביום השבת, אנחנו כשאנחנו שובתים זה עדות על כך שהעולם נברא בשישה ימים. אז מה אנחנו שובתים? הרב, אנחנו ביום השבת? שנייה רגע, שנייה, נו. גם שבת? שנייה, כן. בקידוש. כשיש מקום שכתוב שבת, יש שבת. תביא סידור, אני אראה לך. תסתכל, אם יש דגש, זה שבת. זכי, אם יש דגש, אז זה שבת. אם אין דגש, זה שבת. זכור את יום השבת לקדשו. זה עם בית. כיבו שבת. בדיוק. זה מילה אחרת. אני רוצה להגיד שבת הרבה. נכון. בדיוק. אבל אני צריך לבוא למדרשה. שבת ואי נפש. כן. בדיוק. בגלל שהוא שבת. מה? זה בעקבות זה שהשם שבת, הוא קבע את קדושת השבת, והוא קבע ששבת היא תהיה שבת המלכה, והשבת זאת ישות רוחנית שצריכים לצאת לקראתה ולהקביל אותה. כל זה בעקבות זה שהשם שבת. בעקבות זה שהשם שבת, השבת קיבלה את המעלה המיוחדת שלה. בגלל מה אנחנו שובתים? בגלל שהשם שבת. רק בגלל שהשם שבת.
שימו לה אבל הדגש, כי בו שבת מקום מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות, שאין משמעות לכתוב. מה זה כי בו שבת? שומע מזרחי, שומע מזרחי, מה זה כי בו שבת מקום מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות? מה זה ברא לעשות? כי בו שבת מכל הלכתו אשר עשה, מה זה ברא לעשות? יש פירוש כזה, יש פירוש כזה, כמו שהוא אומר, שהקדוש ברוך הוא ברא כדי שהאדם ימשיך לעשות, תיטר ותבנה ותעשה, אבל לא זה פשט הכתוב. בואו תראו מה פשט הכתוב. ובמה שפירש הוא יבוא כמין חומר, כמין חומר הכוונה בוסם, הפירוש מובן כמין חומר, הכוונה סוג מסוים, חומר זה אגודה של בסמים. דהיינו, הכתוב יהיה לו ריח טוב, יבוא כמין חומר, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא ביום הבריאה לעשות. פירוש לתקן בששת ימים, כאומרו כי ששת ימים עשה השם, פירוש תיקן, כי הבריאה ביום הראשון, במאמר אחד דברית, אלא שהיה הכל חסר תיקון. אומר לך, תדע לך, בששת ימי בראשית הייתה בריאה והייתה עשייה. מה ההבדל בין בריאה לעשייה? בריאה זה יש מאין, עשייה זה יש מיש. זה יש מיש. ביום הראשון, ברגע הראשון, כתוב שבראשית, במאמר שנקרא ראשית, ברא הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ. יש מאין. בששת הימים שלאחר מכן, הקדוש ברוך הוא עשה ממה שנברא. ולכן כי בו שבת מכל אשר ברא אלוקים לעשות, ברא ביום הראשון ועשה מזה בהמשך הששת הימים. זאת אומרת שהייתה בריאה והייתה עשייה. אז לא שש, אז זה טעות לומר ששת ימי הבריאה, כי לא היו שישה ימי בריאה, ששת ימי העשייה, נכון? והיה יום אחד של בריאה וכל השאר היו כבר בגדר עשייה. אלא זה מה שהוא אומר, נכון, כי זה כבר לגבינו לא שייך שום בריאה. אין חדש תחת השמש. גם אם תמצא דבר חדש, כמו שפתאום תראה אתון מדברת, היא נבראה ביום השישי בין השמשות. ויברא את התנינים, לא, נכון, אתה צודק, לא, שם כתוב ויברא ויעש. אתה צודק לכאורה, אבל הוא אחרי זה התחשבן עם זה שגם חז"ל, מה זאת אומרת? התנינים נבראו אחרי השישה. ויברא אלוקים את התנינים הגדולים. באמת זה צריכים להביא למה, הוסיף אשר, הנה הרב חיים אומר. כן, מה הוא אומר? הוא הוסיף אשר קצת הלאה, שימו לב למה הדבר דומה. זה המשל שקודם אמרתי לכם, למי שרצה לבנות פלטרין וקודם מכין אבנים ועצים ואפר וצורכי הבניין במושלם כל חומרי הבנייה ואחר כך יבנה בית. כן, הבורא ברוך הוא ברא כל צורכי העולם בדיבור אחד והכינו, והיה הכל מונח גדוש בערבוביה, ואחר כך התחיל לסדר דבר דבור על אופניו, ועשה פעולו יתעלה שמו. ותמצא שכשרצה לברוע השמיים אמר יהי רקיע בתוך המים. שימו לב, יהי רקיע פירוש קבע לו מקום, אבל הוא כבר נברא במאמר ראשון. וכן הארץ ותראה היבשה, אומרת שים לב ללשון, יהי רקיע זאת אומרת רקיע היה, הוא רק אמר יהי רקיע בתוך המים. גם היבשה כתוב ותראה היבשה, זאת אומרת הייתה יבשה, הוא רק עזר עליה להיראות, לא כתוב ואישהו ברא את היבשה. יפה, זאת אומרת שהכל היה פה בבריאה הראשונית, ומזה הקדוש ברוך הוא לקח וחילק, ובעצם כל ששת ימי הבריאה הם בעצם ששת ימי העשייה, שהקדוש ברוך הוא מעמיד כל דבר על מתכונתו. זה היו ימי הבריאה, אבל היום הראשון שם בעצם נוצר היש מאין.
או עכשיו האש, למה לא מוזכר האש? והאש שלא הזכיר השם תיקונו כל עיקר, לא הזכיר את יצירתו, הווי יודע כי האש לא גילה השם מקורה כגילוי השמיים והארץ והמים, להיותה מקור חזק, ויש ממנו כיליון לעולם. אם היה בה נמצא כמים וארץ, אין העולם יכול להתקיים. לזה הניחו הקדוש ברוך הוא במקומו שנברא, במאמר ראשון מובלע ברעפים. עד שהוא צריך אדם לו והקיש ברעפים ועוצים מהם אש שיעור המספיק לו. שעל זה, כאומרם זל, שעל כן אנו מלכים ומוצא, יש שבת בורא מאורי האש. אני אסביר. שימו לב, אומר האש לא הוזכר מקורה. זאת אומרת, מאיפה אני מביא אש? מאיפה מוציאים אש? מים, אני יודע... מים, אני יודע שיש... מים, אני יודע שיש מקור של המים. מתחת לאדמה יש מקור של המים. הים הוא מקור של המים. המעיינות הם מקורות המים. אני יודע איפה. אפר, ודאי שאני יודע. אני רואה איפה יש אפר. אש, מה הוא מקור האש? לא, אין איזשהו מקום ששם מתחבט אש... שם זהו מקורה והולכים ומביאים ממנה אש. אלא מה צריכים, מה זאת אומרת? צריך ללכת וליצור אותה כל פעם מחדש. למה? הוא אומר, לא גילה השם מקורה. איפה היא האש? כי אם היה מקור מסוים של אש, מה היה מונע ממנה להתפשט ולשרוף את כל העולם? הנה, תראו שיש איזשהו יער, מתחיל להסתרף, תראו כמה מחבי אש, ומטוסים, ו... נו. המים באופן טבעי עומדים במקומם, אבל האש באופן טבעי, אם יש קצת רוח, היא הולכת לשרוף את הכל. אין אפשרות, גם אם תשים אש בתוך בקעה, היא לא עולה. מים בתוך בקעה הם לא יעלו, אבל אש בתוך בקעה היא תעלה ותתפס. יפה, אבל עדיין, גם הגאות, זה עד הגובה שהיא יגאה, לא יותר מזה. אש יכולה להגיע למעלה, כי הרי מטבעה אש עולה למעלה. המים מטבעה מיורדים למטה. אז ממילא, לא גילה הקדוש ברוך הוא את מקור האש. מהו בעצם מקור האש? בלוע ברעפים. מה זה הרעפים? הרעפים זה אבנים, זה לא רעפים של גג. לבן? לא, אבנים. אבנים מיוחדים. אבן אש. לבן? אתה יודע מה זה לבן? כן. מהאדמה יוצא... לבן, מהים. או מהים, זה ארגז. כל אופן, לוקחים שני אבנים, מחככים אותה, וזה היו מפיקים אש. יפה מאוד, זה מה שהוא מזכיר כאן. כאומרם זל שהקיין המבחים מוצאי שבת, בורא מאורי האש. למה פעם ראשונה מוצאי שבת? פעם ראשונה שהאדם הוציא מה... למה? למה פעם ראשונה? היה לו לילה גם ערב שבת לפניכם. ובערב שבת הוא לא הוציא מה... למה? הוא הדליק פלטה. אפשרות אחת. לא, כי שבת. שימו לב, בערב שבת הוא אדם ראשון לא יודע מה זה לילה, מה זה יום. מבחינתו כל הזמן זה יום. פתאום הוא רואה שמשוקעת, הוא לא יודע מה אמור לקרות כאן. אחרי רבע שעה, 20 דקות, הוא רואה פתאום חושך. הוא רוצה להדליק אש, אומרים לו, אדוני, שבת היום, תראו לך. מה קורה? הוא מחכה עד מוצאי שבת, מגיע מוצאי שבת, רק אז הוא יכול להדליק אש. כל השבת היה בחושך. בוקר היה לאור, ודאי. אדם הראשון. כן. או זה היה לאור הלבנה, שבעתיים. כן. בשבת הוא כבר היה מחוץ לגן עדן. ביום שישי הוא גורש מגן עדן. גן עדן היה לו זה, היה לו אלוגנים. ודאי, ודאי, בלי אוויר אין אש. תשימו לב, הוא אומר, גם בזה גילה השם אופן הערבוב שהיו מעורבבים המקורות והיסודות בשעת בריאתם קודם שהכינם השם, כל אחד על משמרתו. האש בעצם קשה להגדיר את זה מעורבת, אבל היא בעצם נמצאת בפוטנציאל, בכוח של תוך של האבן, נכון? כי על ידי החיכוך אני בעצם מפיק את האש. הוא אומר, כי אם לא היה דבר זה במציאות, לא הייתה דעת אינו סובלת ידיעה איך יהיו מעורבים יחד מקורות. ומה גם אפר ואש. אומר לך, אני מסביר, אומר שהקדוש ברוך הוא, כאשר הוא ברא את העולם, אז אמרנו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הסביר אור החיים הקדוש, מה בא לרבות האש? העת, הוא הסביר שיש בריאות אחרות נעלמות ונבלעות בכוח היסודות. יש מהם ניכרים באמצעות התחה,
כמו הזכוכית אמרנו, יש מהם באמצעות ההרכבה, כמו שני חומרים שיוצרים חומר שלישי, יש מהם בהשתנות הזמנים, יש מהם בכוח היולי וכו'. עכשיו, הוא נותן לך עוד דוגמה, שבבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, היו דברים מעורבים בתוך הבריאה עצמה, כמו שאתה אומר, שהאפר כולל בתוכו גם את הזכוכית, כי הקדוש ברוך הוא לא ברא את הזכוכית כי היא יצירה בפני עצמה, אלא הוא ברא את האפר שכולל בתוכו את הזכוכית. אז כך גם כן הוא ברא את הרעפים שכוללים בתוכם את האש. אתם מבינים? רעפים זה אבנים? אבנים. אבני האש. היה להם אבנים מיוחדות. אני חושב שזה אבני... היום היו מחפשים אותם, אבני האש היו מחפשים. נכון, אבני האש. גם אני זוכר שהיינו ילדים והיית לוקח פטיש, היית נותן מכה על יש כמו לא כמו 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 שיש פה אבנים של גרנוליט כאלה, היה כאלה אבנים כאלה כמו אבני מדרכה כאלה, היית נותן זה מכה יוצא גיצים. כן, נכון, עם זכוכית מגדלת. מסמר. בכל אופן, מה אתה רואה מכאן? שהאש בעצם תמונה בתוך היסודות. היא תמונה בפנים. האש תמונה בתוך היסודות. זה אומר, הנה, תראה שהקדוש ברוך הוא, אם תגיד שהיו גם בזה, תראו, אני חוזר שוב, שומע אשר. גם בזה גילה השם אופן הערבוב שהיו מעורבבים המקורות והיסודות בשעת בריאתם, קודם שהכינם השם כל אחד על משמרתו, לפני שהוא בעצם סידר אותם למחלקותיהם, הם היו מעורבים. הם היו מעורבבים ביחד, כמו האש לדוגמה מעורבבת בתוך האבנים. כי אם לא היה דבר זה במציאות, לא הייתה דעת אינו סובלת ידיעה, איך היו מעורבים יחד במקורות, ומה גם אפר ואש. אומר אילולי שהייתי רואה דוגמה, למקור, לשתי דברים שמעורבים יחד במקור אחד, לא הייתי מבין איך הקדוש ברוך הוא יצר את העולם, שאומר לי, בבריאה אחת הוא יצר הכל, והכל מעורב. איך ייתכן שהכל יהיה מעורב בחומרים שלכאורה אין להם שום ערבוב? הוא אומר לך, תגיד לי, לאבן ואש יש ערבוב? זה שני דברים, אבן זה הכי נמוך מבחינת הדרגה שלו. אפר. אש זה הכי גבוה. איך אש מעורבבת עם אבן? היא באה הקדוש ברוך הוא ואומר לך, הנה תראה שהשם רוצה, אש יכולה להיות מעורבבת, היינו כמו בלועה בתוך האבן, נכון? אז ככה תבין שקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את הכל מעורבב. יכול להיות האש והמים והאפר והאוויר, הכל היה תוהו ובוהו, הכל היה מעורב ביחד. וכשהקדוש ברוך הוא התחיל להפריד את העולם, זה נקרא העשייה, ואז בכל יום עמד דבר על מתכונתו. אמרנו, זה השמיים והארץ. הארץ כולל את כל האפר שבעולם, והשמיים כולל את כל החלק האוויר שבעולם, כל הגלקסיות שבעולם. עד אין סוף. מה? אין גבול. לא, הלמען האמת חייב להיות שיש גבול. חייב להיות גבול, כי כל דבר גשמי יש לו גבול. אנחנו לא יודעים מה הגבול שלו. אם תיקח חללית, אתה יכול לטוס מיליוני שנות אור, ולא תגיע לגבול. אבל יש גבול. חייבים לדעת שיש גבול. לעולם. לעולם יש גבול, אבל אחרי העולם יש אין סוף. לא, חייבים לדעת שיש גבול. אבל אין סוף של הבריאה, תגיד מה יש אחרי הגבול הזה? אני מסביר לך. מי אמר שחייב להיות משהו? אין כלום. הקדוש ברוך הוא, ודאי, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, יכול ליצור ריק. העולם, תבין, העולם נברא בגבולות. רק הקדוש ברוך הוא, או רק דבר רוחני, הוא בגדר אין סוף. כל דבר גשמי, הוא בגדר יש סוף. עכשיו, יכול להיות שאני לא יודע מה הסוף שלו. סוף לרקיע השביעי, רקיע מי, אחרי השביעי. נגיד. לא. יש סוף, נגמר, מה יש אחרי הגבולות? מי אמר שיכול לדעת? זה אחד מהדברים שעליהם כתוב, שלא ישאל אדם מה למעלה ומה למטה. אבל כתוב שלא ישאל אדם מה למעלה ומה למטה, כי זה דבר שאין לנו אפשרות להבין אותו. אין דבר כזה בעולם הגשמי. כל דבר שהוא בעל חומר הוא מוגבל. זה יסוד שכבר אומר אותו רבנו בחיי בשער, נו, שער הראשון, שער האמונה. שם כבר הוא מזכיר את העניין הזה שכל דבר גשמי הוא מוגבל, דבר רוחני הוא דבר בלתי מוגבל. כן, מוגבל, אחרי השכבת האוזון, אחרי הכוכבים... שכבת האוזון זה נמוך, אני מדבר איתך על מיליוני שנות אור. אחרי הכל, כן, אחרי השמש.
יש צווקים, זה כבר הרוחני. עוד פעם, מה הרוחני? אם אני יכול להגיע לשם עם חללית, או אני יכול לצפות מטאורית שטס במהירות עצומה. לא, אתה רואה מעליך את הרקיע. זה כלום, מה זה אני רואה מעלי את הרקיע? זה שכבת האוזון מה שאתה רואה מעליך. זה כלום. זה כלום, אני אומר לך זה כלום. מה זה, יש לך, זה רק מה שנקרא פתיחה. אתה יודע איזה... גבהים ואיזה מרחקים יש. מנשים מגיעים עד לירח, הירח הוא פי כמה וכמה וכמה רחוק מהרקיע. יש לך עננים, הם מכסים את הלבנה. אתה יודע, עננים זה עוד משהו קרוב פה, כמה קילומטרים מעלינו. הירח גם עובד יחסית קרוב, שמש הרבה הרבה יותר רחוקה. 300,000 קילומטר. זה מהירות העולם, 300,000 קילומטר בשנייה. השמש והירח ברקיע השני לה. כן. בואו, אנחנו לא, לא, מה יעזור לנו? אנחנו במילא, זה מסוג דברים שאנחנו מדברים, אנחנו לא מבינים מה אנחנו מדברים. כתוב שזה מוגבל. לא, לא, כתוב שזה מוגבל. חלק רוחני, מציאות רוחנית לא נתפסת בחושים גשמיים. שמעון, מציאות רוחנית לא נתפסת כן. מותבין, דברים רוחניים הם דברים שלא נתפסים בחמשת החושים. אם אתה יכול לקלוט את השמיים, הם לא רוחניים, הם גשמיים. אבל אתה אומר שיש לבית... גשמי יש לו גבול, הוא לא אינסופי. שואל אותי, איפה? כתוב, אל תשאל, מה למעלה, מה למטה. העולם הזה... נו? יש רקיע, עוד רקיע, שבעה רקיעים, כן. שבעה. אחרי השבעה יש את הרקיע שנקרא מי. שבו אין לנו מוצדים בכלל. אתה מדבר, כל הרקיעים שכתובים בחזק זה רקיעים רוחניים. רוחניים? כי אם כתוב שהקדוש ברוך הוא נמצא, שהוא יושב, אני יודע מה, באחד מהרקיעים, יושב במעון או בזבול או בערבות. כמו שגמרה בחגיגה מונה את הרקיעים. אם אתה אומר ששם הקדוש ברוך הוא נמצא, זה לא אומר שאם אני אקח חללית אז אני אראה שם את המלאכים, ופה אני אראה את הגלגלים ושם את האופנים. הכל רוחני, אז הדברים האלה, אל תבלבל איתם עם מציאות גשמית. אז זה דברים שלא צריך לתפוס אותם בעין. וגם אין מדרגות. אי אפשר להגיד פה עד כאן הגעת תמרור, סוף רקיע א'. זה לא. לא, יש רקיעים. זה דברים רוחניים, אני אסביר לך מה שכתוב שם על רקיעים זה מושגים רוחניים, זה לא מושגים גשמיים. אבל בואו נתקדם. זה לא, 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 כל מה שאתה רואה כאן זה רק מציאות גשמית. אם זה נתפס בעין זה מציאות גשמית. לגבי השכינה, איך אתה מדביר כאילו השכינה ירדה? נו. כן, השכינה ירדה, הקדוש ברוך הוא, זה השכינה ירדה. הקדוש ברוך הוא זה מציאות אינסופית. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, רק מה? יש מקומות שבהם יש ריכוז גבוה יותר. כמו שאנחנו אומרים שאם בן אדם כמה שיושבים ולומדים שכינה ביניהם, אז השכינה, אז אם הם עשרה אז יותר וכו', נכון? מה? עשרה, אני אומר מה זה ירדה שכינה למטה מעשרה טפחים, עד עשרה טפחים, כן כן, כן, יישר כוח. נו, בקצרה, למה בגלות אדום לא היה תניחים והן אמת? ממשיך האור החיים הקדוש ואומר שהיה יכול הבורא לכלול במאמר הראשון גם את הסדר, אלא לסיבות הרבה עסקם. אתם שומעים? שואל שאלה עצומה, מה הבעיה להגיד בראשית מאמר אחד, ובאמירה הזאת לא רק שכל החומר ייברא בבלגן, אלא כל החומר ייברא בסדר. במאמר אחד, למה צריך עשרה מאמרות? אלא לסיבות הרבה עסקן, ואחד מהם גילו אותה רבותינו זיכרונה לברכה, ולא במאמר אחד יכול להיברות, אלא להיפרע מן הרשעים שמאבדים את העולם שמה? וגם לתת שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם שיברה בעשרה מאמרות. ככל שאתה הורס דבר שהוא מורכב יותר ומיוחד יותר, העונש יותר גדול. ככל שאתה שומר ומקיים דבר שהוא מיוחד יותר ומורכב יותר, השכר שלך יותר גדול. לא הבנתי. היה אפשר 100, נכון? אבל 10, זה עניין של 10 ספירות.
אמת, אבל עשר, עשר זה מספר שיש לו, שיש לו ייחודיות, עשר ספירות על בלימה. ואל יקשה בעיניך, אומרם זל בעשרה מאמרות, נברא העולם לשום בריאה. הרי מה כתוב בעשרה מאמרות? נברא העולם. איך היה צריך להגיד? נעשה. בעשרה מאמרות נעשה העולם. או בתשעה מאמרות נעשה ובאחד נברא. נכון? אומר כי סוף כל סוף, כל זמן שהיה חסר התיקון, כאילו אין כאן בריאה. וזה אגב תשובה גם לתנינים. המשל, אם הארץ לא הייתה נגלית, אין מקום לנבראים. אם לא הייתה מתגלית הארץ, אז איפה היו שמים את כל מה שבראו, את כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא? את החיות, את הבהמות, את האדם, את העופות, הם צריכים ארץ. וכמו כן שאר הבריאות שהיו מעורבבים כמו האור והחושך. עכשיו, אם אין אור לדוגמה, אז אין קיום גם לנבראים. כי הרי כל קיום הנבראים זה על ידי האור, או קיום הצומח זה על ידי האור, פוטוסינתזה, שזה מה שנותן את החיות לצמח, בלי זה הצמח היה קמל ויבש, נכון? זה פעולה הפוכה. רגע, מה אתה רואה מכאן? פעולה הפוכה. בסדר, מה אתה רואה מכאן? שכל אחד מהדברים הללו הוא קיום לבריאה. בלי אור אין קיום לבריאה, בלי אדמה אין קיום לבריאה. לא שייך לברוא אם חסר פה את אחד האלמנטים. אז לכן הוא אומר, אם כן, כל שלא נתקן, כאילו לא נברא. כל עוד שלא העמיד אותו הקדוש ברוך הוא על מתכונתו, אז הוא כאילו לא נברא. ואם הוא כאילו לא נברא, אז שייך לכתוב, כשאני מתקן אותו, הוא מאמין אותו על מתכונתו, שייך לקרוא לו בריאה. כי כל עוד שלא תיקנתי אותו כמו שצריך, עדיין כאילו עדיין לא בראתי אותו, כי בלי זה הרי אין קיום לעולם. לזה יתייחס גם, כן, להם הבריאה. וזה תשובה לשאלה של התנינים, כי גם התנינים התייחס עליהם שם של בריאה, כי כל עוד שדבר לא עומד על מתכונתו, לא שייך בו לשום בריאה. מה יש לתקן בהם? אה? איפה היו התנינים לפני שהם נבראו? היה חומר. חומר, נכון? מעורב, חומר. אז הוא אומר לך, כאשר הקדוש ברוך הוא יוצר ועושה, נופל על זה שם של בריאה גם. השם בריאה זה לא שם מנותק מזה. למה? כי על ידי העשייה הזאת יש לדבר הזה קיום. בלי זה הוא בגדר חומר בלבד. עדיין לא יצר אותו כבעל חיים, אלא מה הוא יצר אותו כחומר. אחרי זה נפח בו את הנפש ויצר מהחומר, יצר את התנין. נכון, אבל זה הייתה בריאה מיוחדת, כיוון שהתנינים הגדולים, הם היו בגדר תנינים גדולים, הם היו שונים מכל שאר בעלי החיים, לכן נופל עליהם בריאה מיוחדת. ואל יקשב בעיניך, למה כתבה התורה עיקר הבריאה בדרך זה, ולא כתבה בפירוש ברא השם המים והאפר והאש והרוח, שבזה לא יהיה איש נבוב ילבב. יש ביטוי, ואיש נבוב ילבב. מישהו מכיר את הביטוי הזה? שמע אותו פעם. מה זה נבוב? לבוב, להעיר אותו. ללבב אותו, להעיר אותו. נבוב זה חור. לא. מה זה לבוב, ישראל? נבוב? נבוב. נבוב. נבוב לחוד, כמו שיבה משפט. כן. חלול. נבוב זה חלול. לא שמעתי. לא שמעתי. לא משנה, כל הזמן נבוב זה חלול. אז איש נבוב ילבב. לא משנה, איש נבוב ילבב. אדם שהוא נבוב, הוא נבוב, אצלו יש רק קש בתוך הקופסה. הוא נבוב, אז הוא ילבב. ילבב, הכוונה, על ידי זה יקבל לב, על ידי זה יוכל להבין את הדברים. כן. אז אומר על זה האור החיים, דע, כי התורה, אז זה עצם השאלה, למה לא כתוב מפורש שהקדוש ברוך הוא ברא את המים, האפר, האש והרוח, ואחרי זה, מי זה יצר את הכל? תכתוב את זה מפורש. רגע, אז אתה אומר פה אשר יצר וברא. נכון. למה אשר יצר וברא? אמרנו, כי הבריאה זה היש מהעין, היצירה זה להתחיל ממה שהוא ברא, להתחיל ליצור את הדברים. זה העשייה. אומר, דע, כי התורה תודיע ותשמיע כל נסתר, וחפץ השם לא הודיע כוח מעשיו לעמו, והודיענו סדר הבריאה ואופנה, כי הוא האל, הגיבור, הנעזר בגבורה, ברא בדיבור אחד כל יש וכל הווה. וחפץ השם להודיע לידידיו כוח מעשיו, כמו שכתוב, כוח מעשיו יגיד לעמו, ולא ימנע טוב זה בשביל השוטים והטועים. הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו שהוא בדיבור אחד ברא את הכל.
זה יאמר לי שבראשית ברא אלוקים את האפר ואת האש ואת המים ואת האוויר. אם הוא היה אומר לנו בצורה כזאת, אז היינו רואים פה בריאות רבות. הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו שבראשית ברא הקדוש ברוך הוא את הכל, בלי להגיד לך את זה ואת זה ואת זה. השמיים והארץ, כל מה שאתה רואה פה, השמיים זה כל מה שיש בשמיים, הארץ זה כל מה שיש בארץ. אז הקדוש ברוך הוא במילה אחת, בראשית, יצר את הכל. להודיע כוח מעשה ויגיד לעמו, להגיד לעם ישראל, תראו את כוח מעשה השם, שבאמירה אחת, בדיבור אחד, יצר את הכל. אם היה כותב, אפר, מים, אש, אוויר, אז היינו חושבים שיש בריאות נפרדות, יצירות, בבריאות מחולקות. לכן הוא כתב לנו באור אחד, שהבאור הזה, המילה אחת שהמילה הזאת אומרת, בזה נברא הכל. הכל מבלי להיכנס קהל לפרטים. ועוד יש טעם אחר שיחייב לדבר. נברא. נברא חומר, והוא התחיל לעשות... נכון, בדיוק כך. ועוד יש טעם אחר שיחייב לדבר כסדר האמור, והוא שאם היה אומר הכתוב כסדר החפצים בו השכלים, והוא שיאמר כי ברא ארץ וברא מים וברא אפר וברא אש, והיה בנשמע כי בראם כל אחד בפני עצמו. כי אם אני אומר לך הוא ברא אש והוא ברא מים והוא ברא אפר והוא ברא אוויר, אז את מה אתה חושב? שהוא ברא אחד אחרי השני, ואת האש ברא לבד, את האפר לבד, את המים לבד, את האוויר לבד. ככה היינו חושבים. אומר לך, היה בנשמע כי בראם כל אחד בפני עצמו, ואחר האמת לוקנו. ולא ידעת כי לא יחפוץ השם בדובר שקרים, ולא יקול לנגד עיניו. הקדוש ברוך הוא לא יכתוב דבר שהוא כביכול מורה על משהו שהוא לא אמיתי, ואיך יתחיל ראש דברם חס ושלום בדברים שלוקנו? איך הקדוש ברוך הוא יפתח את התורה במשהו שהוא לא אמת? בראשית ברא אלוקים, מה זה סופי תיבות? אמת, נכון? בראשית ברא אלוקים, אמת. זה עכשיו תחילת התורה, תף מם, תף א' מם. אמרו שאמת זה שם השם. מה? השם אלוקים. חותמו של הקדוש ברוך הוא, אמת. אמת? גם אסור להגיד אמת. לא, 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 לא. לא, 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 אין איסור להגיד אמת. מותר גם להגיד שלום, אין איסור. זה לא מהשמות שאינם נהגים ואינם נמחקים. בשירותים כן. גם שם רק אם אתה מתכוון לשם השם. הרב יוסף אומר, אם קוראים למישהו שלום, אתה יכול לקרוא לו. אבל אמת מותר. אסור להגיד אמת מלשון שבועה. או, זה כן. זה להישבע אסור בכל לשון, וכשבן אדם אומר, אני אומר לך את זה באמת, אז רואים שזה לשון שבועה, אז אין לי זהר מזה. אני אומר לך אמת, אני לא משקר. לא, נכון, אבל כתוב שלא להישבע אפילו על דבר אמת. אפילו על דבר אמת. והחסידים היו, חסידים לא היו נשבעים, גם אם היו מפסידים ממון רב, אפילו שזה דבר אמת. השולחן ערוך אומר שאדם ייזהר מאוד שלא להוציא דבר שבועה מפיו. וזה מוסר גדול לסחלים, שעל כל דבר נשבע לך, נשבע לך בחיי, נשבע לך בילדים, נשבע לך בחמותי. כן. בעיניים, כן. בעיניים, כן. אני אמרה שלי היום גם, הייתי עכשיו נכלל לך. אמן. אמן. כל מיוב זו. אמן. אני מישהו בעבודה כזה, כל דבר קטן עליו, בילדים, בעיניים, זה... איך מישהו אמר פעם, כשסוחר בא אליי ואומר לי, תאמין לי, אני מיד אתחיל לחשוב איפה הוא בא לרמות אותי. ישר, שהוא רק אומר, תאמין לי שלי זה עולה יותר, או תאמין לי שמזה אני מכרתי 3,000 יחידות. תאמין לי, כמו ישר, תאמין לי. לא אתה. לא, מתכוון הגויים, לא היהודים. הלאה, אומר האור החיים הקדוש, והלא ידעת כי לא יחפוץ השם בדובר שקרים ולא ייקול לנגד עיניו, ואיך יתחיל ראש דבריו חס ושלום בדברים שלא כן הוא? לזה דיבר אמת אופן הבריאה, כי ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם ופושעים יקשלו בם. להודות ולגדל לבורא ברוך הוא, ויאמרו לאלוקים מה נורא מעשיך. אז אם היה כותב אפר, אוויר, מים, אש, אז אני חושב שזה נברא אחד אחרי השני, וזה שקר, כי הרי בבראשית נברא כבר הכל. לכן הוא נקט כזה בלשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, זה בעצם כולל הכל, ולא נקט לי את שמות היסודות, כי מזה היה משתמע שהם נבראו לפי סדר מסוים, ולא בבת אחת. מישהו יגיד שהם נבראו לפי סדר מסוים. זה שקר. זה לא משנה כלום, אבל זה שקר. מה זה שקר? מה זה שקר?
לא תואם את המציאות. גם יפנו לחשוב איך שכתוב, יפנו לחשוב גם דברים אחרים. אבל לכל הפחות זה אמת. אבל לכל הפחות זה אמת. זה מה שהוא אומר לך. יש לך בקליט שצריך, זאת אומרת, אחרי 21 יום. נו. נקרא זירונית משהו, אז אחרי שמה אני יוצאת לחיים. נו, ואז מה? אז מה השגר פה? לא, אבל אי אפשר לכתוב אפר, אוויר, מים, סליחה, המים ואש, לכתוב שבראשית ברא אלוקים את האפר ואת האוויר ואת המים ואת האש, כי מזה משתמע שכל אחד נברא בפני עצמו, בזמן שזה לא נכון, כי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ באמירה בראשית. באמירה בראשית נברא ברגע אחד הכל. אז אם הייתי נוקט לשון אחר, אז אתה צודק שהיינו יודעים כל דבר שנברא ביום הראשון, אבל זה לא אמת, כי זה לא האמת שזה נברא אחד אחרי השני, אלא זה נברא בבת אחת. בואו תתקדמו, ודקדק לומר בראשית, ולא אמר בראשונה. למה לא כתוב בראשונה, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? זה יותר מדויק. בתחילה, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל, ואחרי זה התחילה לעשות. כוח מעשיו יגיד לעמו. והוא כי לפי מה שהקדמנו, כי הכל ברא בדיבור אחד, דרך שם נשכיל, כי מי שידבר כמה דברים בדיבור אחד, גם בדיבור לא יצטרך להקדים עוד לחברתה. ומעטה, כשאמר השם תיבת שמיים, לא קדמה שין למם, ולא מם ראשונה למם אחרונה, וגם אותיות כל דבר ודבר, לא קדמה התחלת התיבה, וגם בכל אות ואות, אין לה קדם תחילתה לסופה. ואחרי הודיע אלוקים אותנו את כל זאת, אלה הם הדברים אשר הודיענו השם בתיבת בראשית. פירוש הכל הוא ראשית. כי לא היית בבריאה חלק, אחד, חלק מאוחר, אלא הכל הוא ראשית והבן. הוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר, אם אני אומר שברגע אחד ברא הקדוש ברוך הוא את הכל, אז כשכתוב את השמיים, אז הרי במה נברא העולם? באותיות שהשם הוציא מפיו, נכון? והאותיות שין, האותיות, האות מם, האות יוד, האות מם, זה בעצם הוצאה מהפה, בזה נבראו שמיים. הוא אומר, עכשיו אתה צריך להבין שאם אנחנו אומרים שהכל נברא ברגע אחד, אז השין היא לא לפני המם, והמם היא לא לפני היוד, והיוד היא לא לפני המם. כי אצל הקדוש ברוך הוא הרי אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא יכול להגיד שני דברים בבת אחת, נכון? זכור ושמור בדיבור אחד. אז מה היה לפני? הזכור לפני או השמור לפני? הכל בבת אחת. הכל בבת אחת. אז מה היה לפני? הזין לפני או החף לפני? הכל בבת אחת. רגע, אז כל אז אומר לך... לא, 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 רק על המאמר הראשון. המאמר הראשון הרי ברא את הכל. אז לכן, כשהם כתוב בראשית, אומר לך מיד בהתחלה נבראו השמיים והארץ. מה הכוונה בראשית? הכוונה שלא תחשוב שהיה התחלה והמשך. היה שמיים, היה ארץ, או היה שין והיה מם והיה יוד והיה מם. אלא כביכול לקח את כל האותיות, שים אותם על משבצת אחת. זה אנחנו לא יכולים, אין הפה יכול לומר. אז אין, לא היה אפילו קדימה של אחד לבני השני. כן, גם לא אפשר למדוד את זה בזמן, כי זמן זה עדיין משהו גשמי. כמה שתגיד, זמן זה עדיין משהו גשמי. אלא הכוונה זה מציאות רוחנית, הקדוש ברוך הוא באותה אמירה אמר שמיים ואמר ארץ, ואפילו בתוך המילה שמיים לא היה מוקדם ומאוחר. אלא הכל נעשה ברגע אחד. זה מה שהכל ברא בדיבור אחד. טוב, בואו נסיים, עוד נראה עוד קטע לפני שנראית לפני בדרך דרש, שם נעצור. וטעם האדון אשר בחר לברוא, מלבד הטעם שאמרנו שרצה להודיע חלק מגבורותיו יתברך, עוד תמצא כי כשידבר יתברך בגבורות, שהיא בחינה מתייחסת לשם אלוקים מן השם. אלוקים, מה זה בא לסמל? מה מכוונים כשאומרים אלוקים? תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם. אומר תמצא, כשידבר יתברך בגבורות, שהיא בחינה מתייחסת לשם אלוקים, אלוקים בא לסמל גבורות לעומת השם רחמים. להיות אלוקים, מן השם הוא להיות הדברים נדברים כסדר הזה. מן השם הוא, הכוונה היא, כך צריך להיות, כמו לא מן השם הוא זה. כך צריך להיות, מן השם הוא להיות הדברים נדברים כסדר הזה. עכשיו הוא יסביר למה. ותמצא שרמזו זל בנועם דבריהם, וזה לשונם, אנוכי ולא יהיה לך, מפי הגבורה שמענו. עד כאן. אומרים חזל, אנוכי ולא יהיה לך, שתי הדיברות הראשונות, שמענו אותם ישירות מפי השם.
נתכוונו לומר במתק לשונם הדברים הנאמרים מבחינה זו, שהוא אלוקים, המתייחסת לגבורה, תדבר כדברים האלה הרבה דברים יחד. האנוכי ולא יהיה לך, הם נאמרו בבת אחת. ומה פירוש לפי הגבורה שמענו? מבחינה שנקראת גבורה. מהי בחינה שנקראת גבורה? אלוקים. בחינת הגבורה והאלוקות, לדבר כמה דברים בבת אחת. זה הכוונה, אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו. מפי הגבורה הכוונה, זה בחינה שנקראת גבורה ואלוקים. למה? מפני שהוא, מפני, באמת הדברים הנאמרים מבחינה זו, שהוא אלוקים המתייחסת לגבורה, תדבר כדברים האלה הרבה יחד. שימו לב, לא דווקא אנוכי ולא יהיה אמר בדיבור אחד, אלא כל העשרה דברים, כאמור בדבריהם במקום אחר. דהיינו, הקדוש ברוך הוא אמר את כל עשרת הדיברות בבת אחת, בדיבור אחד, לא רק את אנוכי ולא יהיה לך. אלא המושג אצלנו הוא שניים מהם. מה שאנחנו הצלחנו להשיג זה רק שניים מהם, זה אנוכי ולא יהיה לך. אחרי זה לא הצלחנו להשיג אלא רק דרך משה, שמשה הוא זה שאמר לנו את שמונה הדיברות, דבר אתה עמנו ונשמע ואל ידבר עמנו אלוקים פן נמות. והאם מה שכתב בפרשת יתרו, והנה בריאת מעשה בראשית נברא בשם אלוהים, דכתיב ברא אלוהים לסיבות הרבה, לזה דיבר כדרכו התברך דברים עצומים ונוראים כמו שכתבנו. אומר לך, לכן תבין למה כתוב בראשית ברא אלוהים, כי איך הייתה כאן הבריאה כמו שהסברנו? הייתה בדרך שבדיבור אחד כלל את הכל, וזה מידה המתייחסת לבחינת הגבורה ולבחינת האלוהים. ולכן כתוב בראשית ברא אלוהים, להגיד בראשית בתחילה את הכל, באותה מילה להגיד בעצם ולברוא את הכל, זה צריך מידת אלוקים, זה מידת גבורה עצומה שיש לה השם יתברך. אתה מדבר פה בשני... טוב, אנחנו...